בבקשה, רגע, שקט. אנחנו רוצים להתחיל. בוקר טוב לאורחים החביבים והמתוקים ולאורחים שהם עדיין האורחים הגנים. בבקשה, בית ספר בחור לוי מקבל אותם במחיאות כפיים. ברוכים הבאים. אוקיי, הגענו לחג האחרון שסוגר את מעגל השנה, ושבועות תמיד משאיר לנו את הסוף, הסוף של תלמיד התחלה, כי אנחנו עוד חודשיים וחצי מתחילים בהתחלה טובה יותר, מוצלחת יותר. השנה חרגנו ממנהגנו ונתנו לכיתות א' לארגן את טקס שבועות יחד עם המחנכות. כמובן שכיתה ו', תלמידי הבוגרים שלנו, תלמידי כיתה ו', הם החונכים והם מוצמדים לטקס הזה. אני משוכנעת שזה יהיה מדהים ומקסים. אז שתהיה לכם צפייה נעימה, ובבקשה, אנחנו רוצים לא נעצור את הטקס חלילה, כי חם מאוד, רוצים לעשות המשך של הנאה על מנת להתפנות ולשתות אחר כך כמה שיותר. אז בהצלחה.